בוקר טוב לכולם, היום אנחנו יום שלישי בשבת קודש שהוכפל פה פעמיים כי טוב, י' באדר הראשון תשפ"ד. ביום הזה י' אדר ראשון נפטר בנו השלישי של מורנו ורבנו רבי יעקב הבחצירא, רבי אברהם הבחצירא. והיום גם כן י' כידוע לכולם יום פטירת מרן החידה גאון עוזנו ותפארתנו, זכותם יגן עלינו ועליכם. גם היום פטירת הרב אבני נזר, גם הגוטשובר. אז בעזרת השם, אם נזכה עוד קצת לאט לאט נדבר. דבר ראשון, ראינו בפרשה, והיה פירושו בתוכו, שפה יהיה לפיו סביב מעשה הורג, כפי תחרע יהיה לו, לא יקרע. אתם יודעים, פרשת ראינו, כל זה מדבר על המשכן וכליו. המשכן, זה כתוב בזוהר, תבנית כל העולם כולו, כמו שכתוב במדרש תנחומה, שהמשכן שקול כנגד כל העולם. לכן כל כוח שמצוי בעולם שואף ולוקח את הכוח שלו מן המשכן, מהמשכן וכליו, משם בא כוח לכל המקומות בעולם. זה המקדש, משם הוא מושך את האור, וכך קיים בעולם הזה. שולחן למשל, לחם הפנים, זה מקור השפע הגשמי. עם ישראל יונקים את השפע שלהם מהשולחן, כמו שכתוב, הרוצה להעשיר יצפין. למה? בבית המקדש, במשכן, היה שולחן בצפון, המנורה הייתה בדרום, הרוצה להחכים ידרים. המנורה מסמלת את מקור השפע הרוחני של התורה הקדושה, שזה כשאדם לצדיקים מדיקים להם נר. למה? זה שפע רוחני, מסמל את האור הרוחני, וצריך עמל גדול על התורה. השמן, איך הוא יוצא מן הזיתים? על ידי עמל. עד שלהוציא את השמן, את הטיפה המזוככת, זה צריך עמל. אז יש אור טוב, יש אור צלול. לא סתם אדם ידע ללמוד וילמד, אם הוא לא ממש כמו קטית, מקטט את עצמו חזק בשביל להוציא את האור של התורה, לא יצא ממנו כלום. אדם לא יכול לשבת רגל על רגל ויחשוב שהתורה תיכנס לו במוח שלו, וישב לו אפנדי וחושב, לא. צריך לעמול, לא פשוט. אדם בכל המובנים צריך ללמוד. פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן, ובתורה תאמן. צריך להשתדל חזק חזק. אבל זה לא הולך, המותרות לא הולך עם הלימוד התורה. אדם שרוצה להבין את התורה, יושב כל יום יאכל בפלה? לא. הוא לא יכול להבין. צריך לא להיות שקוע בבלי העולם. היום, בימינו, אין מזבח שיכפר, אבל שולחנו של האדם נכפר לו. שולחנו של האדם זה כמו מזבח. אדם שאוכל אוכל, מביא אורחים על שולחנו, אוכל בקדושה, לשם שמיים, מברך טוב, מכפר על כל העוונות שלו. האכילה, בקדושה, במתינות, בדרך ארץ, לא ברעבתנות. אז השולחן מכפר עליו. למשל, יש מאכל שמאוד ערב לחיקו. אם הוא יוחד טיפה, את השאר יעזוב, לכבוד השם יתברך. מכפר עוונותיו. כן, זה נקרא תענית הרעבד. יש לו בוער בו תאוות, הוא רעב, וזה כל כך טעים, והוא כל כך רוצה לאכול את זה, אבל הוא טועם טיפה ועוזב, זה יותר קשה. עוזב את זה וגמרו. ממתין, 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 עד שכבר יצא כל ה... היו צדיקים, היו מסמים שלא התפתו לאכול,
שמים על זה הרבה מלח, שכבר זה יצא משליטה. אבל מה אדם יכל יצא לצאת את זה למישהו? אפילו יש לו חשק לאכול, כך, תן למישהו, תראה כך. אבו פאדי הרבה היה אוהב מתוק. אבל מה? לא היה אוכל את זה. שמים לפניו, בשביל שלא ימשיך על ידו, נותן לזה, נותן לזה, נותן לזה, נותן לזה, עד שגמר כל הצלחה. תבין למה? גם אדם ימתין, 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 תיאש כבר מהאוכל. אז זה יקריב קורבן. אדם כי יקריב מכם קורבן השם, יקריב את עצמו הקורבן. למה? הוא מבטר על התענוגות. שזה אומר, שפה יהיה לפיו. מה זה השפה יהיה לפיו? על האדם לשים שפה גבול לפה שלו. לא כל הזמן יהיה הראש שלו בצלחת, הכניס לפה שלו כל הזמן, לא? שפה! אתה יודע, בתי הכיסאות שהיו במקדש, במחילות, התקינו להם מנעולים. גמרא אומרת, מצאו, מצא את הפתח פתוח בידוע שיש אדם. נעול בידוע שאין שם אדם. אז הסביר היהודי הקדוש מפשיסחה, אם הפה פתוח, שזה מדבר לשון הרע, אין שם אדם. אבל אם יש לו פה סגור, יש בן אדם. אבל זה לעניין הדיבורים, אבל תסביר את זה לעניין האוכל. אתה מבין? אם פתוח, כל הזמן פה, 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 פה. זה לא בן אדם. מאכלות מותרות, יש שם... אם סגור, נעול, אז זה נשמה גבוהה, גדר אדם. אבל בר מנן כל הזמן פתוח, מכניס, מכניס, מכניס. אתה יודע שהגאון חידה כתב שמקבל, שצריך גם על ההכנסה, תובעים אותו בשמיים, גם על הזמן של ההוצאה. איך כתוב? לא יזח החושן מעל האפוד. אפוד, א', פה, ד', פה. גימטריה פה. אומר, רוצים לאכול בקדושה? לא יזח, רק מה שמותר, יקדש לעצמו. לשים שם את האורים בתומים. אם מותר לו לאכול, יאכל. לא מותר לו, לא.